אנחנו מאוד מאוהבים, ויש בינינו קשר מאוד עמוק. אז, תראה, כאילו, הוא האהבה של החיים שלי. אבל אני יודע שאף פעם לא באמת נוכל להיות ביחד. תשמע, זה נורא טרגי מה שאתה מספר. כן, אנחנו ממש רומאו ויוליה. הוא מעין גדי ואני מתל אביב. די! אני במקור מעין גדי. באמת? כן? וואי, איזה קיבוץ יפה. מקסים. אני מת עליו. אני עשיתי שם שנת שירות. לא, מה? ככה אני הכרתי אותו, הוא היה הרכז שלנו. אתה רצי איפה, בנוער העולה? כן. מתי? ב-2005. מה אתה אומר? אח שלי היה רכז שם ב-2005. רגע, גיא, אתה מדבר, אח שלי גיא, אחי, אח שלי, אתה מדבר, אתה מתכוון לגיא אחי, זה גיא, אח שלי, אתה מדבר עליו? אני לא מבינה, אני לא מאמינה, תגיד לי, מה זאת, נורא, אני לא מאמינה מה שאני שומעת עכשיו. יותם, כמה זמן אתם, מה זאת, ממתי, אבל איך זה יתראה, הוא לא, אני לא שומע, גול נפש, תדע לך זה גול נפש. אני פשוט בשוק, שוק. מאיפה אתה הבאת את זה? אני לא, איך זה יכול להיות, איך נשמע דבר כזה? שלמה, אתה שומע משהו, הוא וגיא, אחי, אתה קולט? זה פתאום בום וזהו. איך זה? גיא, הוא אומר שהוא וגיא, אתה קולט את זה? ואני יושב פה כמו מטומטמת, אני לא... זה... דרון, עונה חדשה, מ-17 בספטמבר, ב-YES Comedy וב-YES Binge.